זה הקליפ הכי קיצוני שעשינו בחיים. אני קקטוס, אני צפה, אני דבור, עוקצני בקיצוני עושה את כל מה שאסור. אני קקטוס, אני צפה, אני דבור, כל חתיכה רוצה פה חתיכה וזה ברור. אני קקטוס, אני צפה, אני דבור, אני קקטוס, אני צפה, אני דבור, אני קקטוס, אני צפה, אני דבור, עוקצני ברוכים הבאים למאחורי הקלעים של קקטוס, הקליפ החדש של סטטיק ובנאל עם אנה זאג בשיתוף אורבניקה. הם חבר'ה סופר מגניבים, כיף לעבוד איתם, הם מקצוענים אמיתיים. אני קקטוס. לקחנו את הקונספט של קקטוס למקום קצת אחר. בעצם אנחנו נכנסים לתוך עולם של צמח טורף, סט אחד שהוא עקרבים, סט אחד שהוא שיניים מטורפות, וסט שלישי שהוא סט ונוסים, שזה עולם שהוא מחבר גם את סטטיק ובנאל וגם את אנה זאג ואת כולם ביחד במקום אחד. כל חתיכה רוצה פה חתיכה וזה ברור. אני קקטוס, אני צפה, אני דבור, אני קקטוס. אחד הדברים שהכי חשובים זה בעצם כל התהליך של הפוסט פרודקשן, מה שקורה אחרי שמצלמים. אז בגלל שזה קליפ מאוד מאוד לחוץ, שצריך לצאת מאוד מאוד מהר. היה חשוב לנו מאוד להביא את האורחים שיערכו כאן, און סט, בגלל שיש לנו ממש ממש מעט זמן. יובל בעצם נמצא כאן ועורך את הקליפ. אני מקבל חומרים ישר מהמצלמה וישר מתחיל לערוך אותם. ורוצים להגיע למצב שבסוף היום יש לנו כבר אופליין אומן של הקליפ. את שעות הפתיחה של הקליפ עשינו כולו בתת מימד, בעזרת פריטים של אורבניקה שמידלנו. בשוט רואים צמח טורף, שאנחנו מתקרבים אליו לאט לאט, הוא פותח את הפה ובולע אותנו. בשביל השוט הזה לקחנו מודל של הצמח הטורף, הנפשנו אותו וגרמנו לו לראות חי ונושא. יש בעצם טרנדים מאוד מאוד מרכזיים השנה שעבדנו עליהם, בהרבה דברים שקשורים לטיידיי, צבעים מגניבים, צבעוניים. הטרנד השני החזק הוא בעצם קולקציות מריבות של ג'ינסים, וזה בעצם שני הטרנדים שבחרנו, אז תהנו. זה הולך לצאת מטורף, בטוח. אני קקטוס, אני צפה,